היי, יש לכל מי שצופה בי, אני קורל חזות, בת 20 מפתח תקווה, ואני מתמודדת רשמית בתחרות מיס פרוגרס ישראל 2017. כמו שאמרתי לכם, אני בת 20, לא מזמן סיימתי שירות לאומי. עדפתי שירות לאומי ולא שירות צבאי, כי בגלל ההפרעות אכילה שכבר שמעתם, שסיפרתי לכם, עדפתי משהו שהוא פחות נוקשה ואסרטיבי, והחלטתי לעשות שירות לאומי, ובאמת זאת הייתה תקופה מאוד כיפית וטובה ומלמדת. אני חושבת שמאוד מגיע לי לזכות בתחרות מיס פרוגרס, כי באמת יש לי מטרה שאני רוצה להגשים, שזה להכיר, שתהיה יותר הכרה ויותר מודעות בארץ שלנו להפרעות אכילה, והלוואי שזה גם יגיע לחול. אני אשמח אם תעזרו לי באמת להגשים את החלום ולהוביל לאיזשהו שינוי חברתי פה בארץ שלנו. וזהו, תצביעו לי, תודה רבה.